אני ענבר, אני מג'ימנסט, והיום אנחנו נלמד לעבוד על כל מיני תרגילי גמישות לרגליים בעזרת עדן. עדן מוציאה רגל ישרה לפנים ומחליקה לאט לשפגאט, ידיים על המזרון. אנחנו בודקים שהרגל האחורית, העקב מסתכל לתקרה, רגל ישרה, גם הרגל הקדמית ישרה והמותן מסובבת לפנים, לא מסובבת הצידה לפנים. ברגע שהשפגאט שלנו מגיע עד למזרון, אנחנו יכולים לבדוק שהוא אכן ישר, שאנחנו מניחים יד נגדית לפנים ולאחור, יד שמאל על רגל ימין ויד ימין על רגל שמאל. עדן מצליחה להחזיק כאן, זה אומר שהשפגאט ישר, לא מסובב כמו שצריך. דרך נוספת לבדוק שהשפגאט ישר, תניח ידיים על המזרון, מכופפים רגל אל הראש לאחור ובודקים ראש אחורה שהיא באמת מגיעה אל הרגל, אל הראש. מצוין, בואי תראי לנו את זה שוב. ראש לאחור, רגל נוגעת בראש, מעולה. בזמן שאנחנו עובדים על גמישות של הרגליים, אנחנו יכולים לשלב גמישות של הגב. עדן תדגים לנו תפיסה של הרגל האחורית עם שתי הידיים ורגל ישרה. זה תרגיל שאחר כך אנחנו יכולים לבצע אותו גם בעמידה, ובהמשך עדן תדגים לנו. אחרי שאנחנו מצליחים לשבת בשפגאט שלם על המזרון שלא מסובב ובדקנו את זה, אנחנו מוסיפים כלי עזר למתוח את השפגאט, להעלות את טווח התנועה, במקרה הזה זה הכיסא. עדן תניח את הרגל הקדמית על הכיסא ותחליק לשפגאט. אתם רואים שבצורה כזאת עדן מגדילה את טווח התנועה, אנחנו עובדים על שפגאט גדול יותר, שאחר כך יעזור לה בהמשך התרגילים. אם זה מגיע בקלות, היא יכולה להעלות את הרגל גם יותר גבוה. מצוין. ככה היא מותחת את שפגאט ימין של רגל ימין לפנים. אנחנו יכולים לעשות עדן תקומי. אותו הדבר, אנחנו נמתח את שפגאט ימין, אבל הפעם אנחנו נמתח את הרגל האחורית, את רגל שמאל. היא תסתובב, תרד לשפגאט של רגל ימין לפנים, אבל הפעם תמתח את רגל שמאל על הכיסא. תמיד אפשר לבקש מחבר, חברה, אח, כל אחד שנמצא לידכם תמיכה ועזרה. ככה אנחנו מגדילים את טווח התנועה של הרגל האחורית, אבל אנחנו עדיין מותחים את שפגאט ימין. כמובן לא לשכוח תמיד לעבוד על שני השפגאטים, ימין, שמאל ושפגאט שלישי, שזה שפגאט אמצע שמיד נראה אותו. עדן תדגים לנו שפגאט אמצע. שפגאט אמצע זה פיסוק שבו הטוסיק בקו של העקבים. תראי לנו ידיים הצדדים. תראי לנו את ההבדל בין שפגאט אמצע לפיסוק. תשבי בפיסוק בבקשה. אתם יכולים לראות שבפיסוק העקבים לא בקו של הרגליים. ברגע שהיא עוברת לשפגאט אמצע, העקבים עוברים לקו הישבן, ידיים בצדדים עדן, והיא יכולה לשבת ככה כל היום. וכמו שהבטחנו, מה שעדן הדגימה לנו מקודם של רגל הראש, אותו דבר היא תדגים לנו בעמידה. תמיד אפשר תמיכה של קיר או חבר או חברה. יש לנו שפגאט נוסף, אחרי שאנחנו מצליחים לעשות שפגאט על המזרון, שפגאט שהרגל מורמת למעלה, יש לנו שפגאט מאונח, שזה אנחנו עומדים, מניחים ידיים על המזרון, על הרצפה, רגל עולה לתקרה, ואנחנו צריכים לראות מהרגל למעלה עד למטה, שפגאט פוינט, ידיים ישרות, האגן שלנו לא מסובב, יש הרבה פעמים שיש טעות והרגל נוטה הצידה. אנחנו צריכים שהאגן יהיה ישר, רגל מדויקת מעלה. אז כמו שראיתם, לימדנו תרגילי גמישות לרגליים ולגב. תודה שצפיתם, להתראות.